יוטיוב, כאן אלופה מעמיק. באמת הרבה זמן שלא הייתי סרטון, לא על ברול סטארס, כאילו בכללי, כי עבר עליי תקופה לא פשוטה. זה באמת הרבה זמן שלא הייתי סרטון על מיקמקים ועל הרבה דברים, מה שהייתי מעלה. נכון, זו תקופה קצת לחוצה של בית ספר ומבחנים והרבה דברים. וגם מי שלא יודע, עוד אני דודה לשני אחיינים. מי שלא יודע, אתם בטח לא יודעים. אז טוב, אז בואו נתחיל. אני גם פתחתי ערוץ טיק טוק שבאמת ממש מצליח, ואני מעלה שם הרבה דברים יום ויום, כאילו כל יום. אז אני אשים לכם, אני אעשה סרטון כבר, אני אעשה סרטון בהמשך. אז היום אני עושה פתיחת תיבות, גם משתמש על זה וגם בשני. זה הראשי, אז בשני גם. ובתקווה להוציא פה משהו. בואו נתחיל מהצבירת גביעים. אוקיי, 80. כי ירדתי פה די הרבה. בתקווה שיצא משהו. אוקיי, לא יצא כלום. יש סיכוי שנשיג את מלודי. אוקיי, נדיב במיוחד, אוקיי. וואו, אני אתבאס אם לא יצא לי פה כלום. מלודי, אולי יש סיכוי שאני אשיג אותה. וואו, זה טוב שיצא לי את זה. אוקיי, אדיר, יופי, אדיר. את האמת, רציתי מזמן לעשות, פשוט כל הזמן שלא הספקתי לעשות סרטון, אז כבר הבטל פאס נגמר, צריכה לפתוח הכל בלי סרטון. אז עכשיו אני יכולה. וואי, נראה שאני תשיג אותה. רגע, דקה, אני שנייה דלג על זה, אני רוצה שנייה להשיג אותה. השגתי נראה לי. כן, השגתי את מלודי, אני בהלם. אני בהלם שהשגתי אותה. וואי, אגדי, אימא לאגדי. יאללה, דרקו. וואי, זה יהיה עכשיו קשה, אבל יאללה. כן, יש לי סופה שלא יוצא פה כלום. לפחות מלודי. לפחות השגתי את מלודי. אבל כן, פה לא יצא כלום בטח. טוב, לא נורא. אני אעבור לשחקן השני ואני אחזור אליכם. אוקיי, הנה עברתי שנייה. אוקיי, הנה. פה נראה לי חסכתי יותר. טוב, פה אני באמת חסכתי פה ממש הרבה. בואו נפתח. יש סיכוי שאני אשיג פה את מקס. אדיר. זה בסדר. זה כאילו... כי יש סיכוי שאני אשיג פה גם את מקס. לא קונה. יאללה. בואו נתחיל. נפתח פה הכל. רגע, אתה יודע מה? את זה אני אשאיר לסוף. אני קודם רוצה לפתוח את זה כי נראה לי אני משיגה את מקס היום. כאילו מה זה? כאילו עכשיו, פתיחת תיבות. כן, אני בטוח משיגה אותו, נשאר הרבה. השגתי? לא, עוד שנייה. רגע, מה זה? לא, עוד שנייה. הנה, זהו. לא, אני בהלם. נשאר רק את זה. לקנות? אני לא יודעת אם בא לי לקנות. רגע, אולי יצא מהכוכב. אני אנסה... וואי, חייב שיצא. אדיר. וואי, חייב שיצא משהו. חייב שיצא קרדיטים, אני חייבת לזה. קוראים לזה קרדיטים, נכון? אני חייבת שיצא. אוקיי, אדיר. אולי יצא פה שחקן גם? במקרה הטוב? טוב. וואי. יו! יש! קיבלתי! אני כבר... כאילו... אמרתי כאילו זהו, לא יוצא. אני לא טובה בלבחור כל דברים כאלה. מי לקחת? אני לא ממש טובה בלבחור דברים כאלה.
אני אקח את קארל, יאללה. ככה בסופו של דבר אני מנסה לקבל את כולם, אז כאילו, לא משנה. אוקיי, אדיר, יפה. נדיר במיוחד. טוב, לא משהו. אומייגאד! תקשיבו, אני באתי להגיד, אוקיי, לא משהו, אבל לפחות יצא את מקס ואת מלודי. ופתאום בא מדהים ואגדי. אין, זה הסוף של הסרטון, זה שמע את הסוף להתחלה. זה שמעת טוב לסוף. וואי, אגדי. אמרתי להגיד כאילו, זהו, זה כאילו... וואי, אוקיי. 3, 4... לא. לא, אני בהלם שעשה לי סטאר פאוור. ככה קוראים לזה? לא אכפת לי איך קוראים לזה. לא מאמינה זה מה שיצא. טוב, לפחות קיבלתי את מקס. שפר אותו. אני ממש טובה עם מקס. לפחות קיבלתי את מקס ובשחקן השני את מלודי. וואי, אני פשוט בהלם שיצא לי סטאר פאוור. לא חייב שזה יצא לי די הציפיות של לשחקן, אבל בסדר, גם משהו. טוב, אז זה היה הסרטון, לא תשכחו לעשות לייק, להירשם לערוץ, אני אחזור לעלות סרטונים. אני לא יודעת מה בקשר למקמקים בחינם, אבל כן, גם לזה. אז לא תשכחו להירשם לערוץ, לעשות לייק לסרטון, ללחוץ לכפתור הפעמון, שתקבלו התראה שכל פעם יעלה סרטון, ולשתף את הסרטון. הדברים הרגילים, מה שנקרא. יאללה, ביי.